התחלתי. I am Big Benny. אוקיי. חזרנו מאירוע פוקימון מאוד גדול זה... אוקיי. יש לנו את זה. יש לנו את זה, יש לנו את זה. וירץ. צער, בואי. איפה היפני? תפסיק את זה. מגה אבולושן. גרסת על פסטיבל. אוקיי, אז הסדר פתיחה, יש לנו 6 מאותו סט ו5 חפיסות אחרות. אז אנחנו נתחיל Journey Together. אתה פתח. 1. נתחיל ממך, אתה המסקוט. אני בינתיים אתה אסדר. כמו פיקאצ'ו לנינטנדו. אני בינתיים אסדר את הכל. אתה כמו פיקאצ'ו לסגה. ונפתח בינתיים גם את המוצרים האחרים. אז יש לנו פוטין של סילביון. כן, היא דוקינג פרומו שבא עם הטין. בוא נעשה תחרות קלפים, המנצח שומר... וואו, קבל איזה מטבע יפה. בוא נעשה תחרות קלפים, המנצח שומר אצל את הקלפים. זה מטבע יפה, לא, אני מעדיף לשמור את הכל. ויש גם פק ארט של סילביון, שזה האיבילושן האהוב עליי. שתי חפיסות של פריזמטיק. בינתיים יש לנו 5 ג'רני, 1 אצל בני. 1 דסטנד רייבל. דסטנט רייבלס, 2 פריזמטיק. איפה זה? ואת זה אני אשים. רגע, לא. את זה. אני בן אדם מאוד מאורגן. אוקיי, מה עשית כשלא הסתכלתי? אוקיי, מגה אבולושן. מגה אבולושן. אוקיי, מגה אבולושן יש לנו פה. וטרסת על פסטיבל. אז אני אומר, אני מסדר את זה לפי סדר, ג'רני, ואז טרס, לא רגע. האחרון דסטנט רייבלס, אחר כך ג'רני, אחר כך פריזמטיק, אחר כך עוד ג'רני, אחר כך עוד פריזמטיק, אחר כך עוד ג'רני, אחר כך מגה אבולושן, אחר כך ג'רני טוגת'ר, וטרס על פסטיבל וג'רני. אוקיי, אז אני אתה תפתח, יש 2. אוקיי, ג'רני וג'רני, 3, 4 לא תפתח כבר. כאן. אם יותר לי סייר. איפה הפח שלי? טוב, אנחנו תחלטים את זה על אני המיטה. יכול לסייר אם יוצא לי. סבבה? אבל אם זה הסלמנס... אם יוצא לי אנטרה שירן. אוקיי. פייר אנרגי. קוד. את הקודים תביא לי. נחשו את אנרגיה. אוקיי, פייר אנרגי. רוקראף. טלמייז. אגב, אם זה קלפים שאני צריך למאסטר סט, אתה מביא לי. לא. טריינינג. קאטרפי. שלמץ. מגמר. ידעתי את זה, נכון? כן. רוקראף. וולו. שלומי. רג' אייס. רג'י אייס ים. גרים סנארל. זאתי מאקס. אייריס. קוראים לזה אנס פיפי אפ. אומייגאד, אני צריך את האוקטילרי. פליפר. אוס. הופה, רוורס סנטרט, רוורס לצ'ונק. אל תסתכל. רוורס סיג'ליף ורוורס קומאלה. זה לי? דדן ספאר. אתה יכול גם את הדדן ספארס. אבל את הקומאלה ואת האוקטילרי אתה מביא לי. Give me the slave. תביא לי את העבד. אוקיי, פלצת? לא. אוקיי. Give me the עבד. אוקיי. יש לי... טרצת על פסטיבל עכשיו. אני הולך להביא מספריים. סליבים עוד מעט. סלייב. סלייב וממשיכים. אני רוצה את זה שלו לוקריו. ארט סליב. קר. טוב. תכבד את עצמך, אני בינתיים הולך להביא מספריים בזה. היום נספר את הסיפור של שלו. הוא היה ילד מאוד בודד בחייו, והוא לא ידע מה לעשות בעצם עם עצמו. הוא החליט, אני אתמכר לפוקימון. מעניין. אתמכר לפוקימון, וככה אולי יהיה לי שוט. לא הצליח, מה נגיד?
לא הצליח, היה תקוע ככה שנים רבות, עד שהוא הכיר אדון נחמד בנימין. הבאתי מספריים. כן, לא עשיתי כלום. מה עשית? לא עשיתי כלום. מה עשית? I didn't do anything. אוקיי, מספריים. שלום. כלום. אוקיי. סוגר את זה. חזק מאוד מאוד. הלכתי? כן. Let's go. אוקיי, הבאתי מספריים. איפה הם? תגיד, אחד מהם יותר טוב מסרף עם פיקאצ'ו? נראה לי הלילי. בוא, אני אגע. הנה, נגיעת הבני. נגע. נגיעת הבני. אוקיי. תביא לך את המזל, נגיעת הבני, תביא לך. מה פקטריק? אני לא יודע. אחד נראה לי. אוקיי. אוקיי. שלומי. ברי כלשהו. סנורנט. נטו? נטו. נטו. טורלודון. רולודה. הולו פלריון. הולו איירון ג'אגליס. הנה ה-EX המובטח שלנו, אוגרפון. שלומי. הופלנט. אני נותן להם שמות. ג'יראצ'י ו... ג'יראצ'י. אתה רוצה את ג'יראצ'י? קח. אוי, תראי חמוד. אבל לא גרפון. יש. ג'יראצ'י. לא גרפון אני שם בצד. ואני אפתח ג'רני עכשיו ואתה... לא, אתה תפתח ג'רני ואני אפתח מגה אבל אמרת אבולושן. שאני אפתח פריזמטיק אחד. פריזמטיק זה הבא. אז אני יכול לפתוח פריזמטיק אחד מתישהו? כן, כן, פריזמטיק זה הבא. אז אתה אוקיי, תפתח. אז יצא לי לפתוח עוד אחד. אוקיי, מגה אבולושן. אמן שיצא לך את הלוקריה. לא, נראה לך, אני רוצה את הלוקריו גולד. לא אחי, שניהם יהיו מעולים, נגיד את זה ככה. פתחתי את זה כמו קוקס, מן. וואלה. תראה איך פתחתי את זה. אוקיי, קוד קארד, אבל הפעם זה שונה, זה של פיקאצ'ו בגלל שזה מגה אבולושן. פיקאצ'ו. אוקיי, ואנרג'י. היי לך. אם יוצא גם משהו טוב אני יכול, ואתה לא צריך אותו, אני יכול לשמור אותו? כן, בטח. יצא לך את הלילי, אוקיי. נחשו את האנרגיה. טוב שנזכרת, אוקיי, פייר אנרג'י. טאדבול, רר קנדי. יש רר קנדי במגה גם? רר קנדי זה סבבה. אוקיי, אייס קיו. קרמורנט. מה זה? לא, אצלך זה פלורגטו, אצלי זה בייליף. רוקי די וספירו. לוינסיה ולילי דטרמיניישן. ההתפתחות של ליצ'ונק. אויקלונג וגם שוז. וזה רוורס. אוקיי, בנט, רוורס טרופיוס. אל תסתכל, אני אגיד לך. נו, זה. רוורס זורוע. יש לי אחד לפני. אוקיי, רגע. אני יכול את הזורוע? כן, בטח. פוד פולארט, אני צריך את זה. כך. אני צריך את זה. תביא חיבוק. אנחנו שרמוטה צריך את זה. אוקיי, רגע. אתה רואה בני מביא לך... אני עדיין לא הגעתי לרוורסים. הוצאתי גם את הליליס קלפי. רוורס ניינטיילס. שלומי. רוורס וולקניון ו... הולו יבלטלף. קיבלת? אבל לא יצא לי כלום ממגה אבולושנס. אוקיי. עכשיו, אני פותח ג'רני ואתה פותח פריזמטיק. שלם, ספציפית, אם יוצא לי את המון בריאון, רק את המון בריאון, אופציה יחידה. אם יוצא לי אותו, אני יכול לשמור עליו? נראה מה יקרה. הנה, תודה עם מהפך. אפה? זה לפה. רק את המון בריאון, שלם, אני צריך שאתה סבבה. אוקיי, קוד, אנרגי, נחש את האנרגיה. נחשו את האנרגיה. לא, הפך פה. אני מנחש סייקיק. דארק, אני מנחש אצלך גראס. רוורס? אומייגאד, רוורס אנרגי, אני לוקח לך את זה. בלק בלט. ג'ריינינג, סקוואקבילי, בדו, אנס קלנג, פיופיטר, פרט, איבי, דרדיגון. אני יכול אותו?
כן. יא. מה זה? קריספין. פלדין. משהו. סקרימטייל, סנדקונדה, פוקימונים שאני לא מכיר. הלוצ'ה וקופראז'ה. הגעת? פוקיבול קוטוני. אוקיי. רוורס קרימטייל, רגע. אני צריך את זה, רוורס אייריס ספיריט, 3-4 יצא לך אולו דסק נוער, אבל לי יש את זה כבר. אתה יכול אותו. תביא סלייב. תביא עבד. אתה יכול גם את זה. לא צריך אתה. אוקיי. אני יכול לפתוח עוד פאק? אני רק פותח. לא, יש רק שתי פריזמטיק. אחי, יוצא לי לך שתי פול ארטס. אחי, יש שתי פריזמטיק ואני רציתי לפתוח אז תביא לפתוח ג'רני אחד. לא אחד, אני רוצה את ההופס. קופץ. אוקיי, אז אני אפתח פריזמטיק הפעם. תביא סלייב אחד. לא, בסוף. פירוך הפריזמטיק. ריקוד הקרינג'. אוקיי. אני אפתח בסוף גם איתך. תפתח את הדסטנט דרייבל נוסף. ואתה תפתח את הג'רני? אם יצא לך את המונבריון, אתה מקבל נשיקה על הלחי. אם יצא לך מונבריון, אנחנו חייבים להתנשק. זה 10,000 שקל שלם. אבל אני לא רוצה אוקיי. לא ברירה. אוקיי, נחש את האנרגיה. נחש. מה שאני מעשן. אז. אוקיי, מילטנק. ההוא מ-XY. פרופסור סינקמור. ארומטיסי. נויבק. טקנורדר. קיירן. ספלדיה. גרייטאסק. פה זה או פוקיבול או מאסטר בול או שיט כזה. רוורס בדו. כמה הוא שווה? כמה הוא... תביא לראות רגע? ויש לו קלף מאחורה? הולו סילביון. אומי. לא יחבוק. הלב שלי רועד. יצא לך שיער פריזמטיק, זה ממש... אימא'לה. אני יכול... סתם. שים לו סלייב של לוקריו, מה אתה מתחשב? לא, נראה לך, אני שם סליב איכותי, ואני שם גם טופלוד. סלייב איכותי? שחור. אומייגאד. היי, זה גזעני. אומייגאד. זה גזעני שלם, זה גזעני. אומייגאד. תביא גם לי סלייב. אני בשוק. תביא גם לי סלייב, אני צריך לבלי בט. בלי בולד. אני מהכנס לא השגתי כל כך משהו. נראה לי השגתי כאן יותר ממה שהשגתי אומייגאד. השגתי. יצא לי SIR, היה יכול לצאת לי את המונבריון, אתה מבין את זה? אחי, אם היה צריך את המונבריון, אנחנו אשכרה היינו צריכים להתנשק. מזל שלא יצא לי. אם היה יוצא לי את הסילביון, אני הייתי באמת צורח פה בכל הבניין. אף אחד לא כל כך פנס. קח לבלי בולט. פלחה. אוקיי, עכשיו, מכיוון שאתה פתחת את הדסטנט טרייבלס שלי, אז זה אומר שאני אפתח את הדסטנט טרייבלס עכשיו, ואתה עוד פעם תפתח את שרת. ייתן ויצא לך מיופו קוטו. אוקיי, יאללה. חפיסות אחרונות שלנו. מה זה? זה עטיפה יתה. למה אתה חסכת את זה? אז אני פותח את זה לסוף. לא, אני רוצה לפתוח. אז אנחנו נפתח את זה ביחד. יש לנו ג'ורני אחד לפתוח שתינו עד הסוף. אוקיי, דסטנט טרייבלס. בוא נעשה באטל פק, מי שמנצח מקבל את הקלפים כאן. סבבה. אני בכל מקרה מקבל את מה שאני צריך. אם אתה אין דרשירם, אני בכל מקרה מקבל את הקלפים שאני צריך למאסטר. אם יוצא לי את האין דרשירם, אני בוכה מאושר. לי יצא SIR. אני כאילו, אומייגאד, אני הולך להשוויץ בזה. קוד קארד, אנרג'י. כן, שמח בשבילך. נחש את האנרגיה. נחשו את האנרגיה. אני חושב שלך יצא עם סייקיק. אני חושב שלך יצא פייר. רס? אוקיי, פונגס אני לא צריך. אית'ן, תקריא אתה. אית'ן סודו וודו. פונגוס. ארוון סקוובת. מה זה? לינק. אני לא צריך.
לואוטד, רגע, מה זה? תמרוק את לואוטד. נידורן פימייל. נימבל אני צריך. בל כך. פסקן. רגע, אני לא עברתי, אני צריך לעבור עכשיו 2. רוטום. אתה יכול את זה, כי אני יודע שאתה מת על רוטום. רגע. קלאס. אית'נס קליידול. הלולן גולם אני לא צריך, ואריאנה אני... אוקיי. פלוצל ואקסקבלייר. אוקיי. רוורס אוגרפון, רוורס פלורגטה, אנחנו לא מסתכלים 3-4 ו... אוקיי, לא יצא כלום. עכשיו ההיט. גרנייט קייב. הולו. בלייזיקן והולו רג'י רוק. רג'י גיגס, אהבתי. רג'י גייגס. אוקיי. אם יוצא כאן אין דרשירם, אני יכול אותו? וואלה, כן, כי לי אין דרשירם. וגם TVS עכשיו. לא. אנחנו עושים ביחד, אז... אוקיי, קלאפר, אני עובר קלאפר, אתה עובר קלאפ. קלפטה. קלאפר. אני פותח חיים. רגע, שכחתי להגיד לכם. פתחנו כמה חפיסות באירוע עצמו. פתחתי 5 של 151 ויצא לי רק... פתחנו כמה חפיסות באירוע עצמו. היה שם גלגל מזל שהיית יכול לזכות בדברים חינם. היא יצא לי עם... מה זה היה? בריליאנט סטארס או ויביד וולטג' ואשכרה יצא לי אורביטל VMAX. נחשו את העין. ומדסנט רייבל זה האחר ואת הדסנט רייבל זה האחר שפתחתי יצא לי... פתחתי. שאנחנו פתחנו יצא לנו קרובה TX ומתיבת המזל יצא לי סרולה GX מסרג'ינג ספארק. פאק, אנחנו באמת דומים. אומייגאד, לא. לך יש טיפה פרצוף יותר אשכנזי? מזרחי. אוקיי. נחשו את האנרגיה. אני אומר פייטינג. let's go! רק על זה עומד את זה דנזרה שירן. נכון, אוקיי. אתה עובר? אתה עושה ראשון. אוקיי. מה זה? אנס קלינק. לא צריך את זה. נימבל. אני לא צריך את זה. לרביטר אני כן צריך. אני אוהב את לרביטר. רמורייד אני כן צריך. קופראז'ה אני לא צריך. רידימבל טיקט אני לא צריך. ספייקי אנרג'י אני לא צריך. רוורס שלגון וואלה יכול לעזור לי. רוורס קרמורן. עכשיו עושים ביחד. 3 4 הולו קילוואטרל. אוקיי, אז סיכום. בני קיבל בליבול TX, לילי פול ארט, ג'יראצ'י ודדן ספארס. ולך יצא SIR ריבי. ולי יצא פאקינג SIR. זה SIR, אני בחיים לא אתגבר על זה. אוקיי, ביי.